אוקיי, שלום, יוטיוב, כאן בר, והיום אני אלמד אתכם על 3 תוכנות, לא יודע אם הן כל כך נפוצות, בגלקסי 1S, i9000, לא 9001. אוקיי? תראו. אחרי שפתחת את המסך בית, יוצר לכם מסך כזה. שנייה. מסך כזה. עכשיו, התוכנה הזאת, אם תשימו לב, איך המסך זז. רגע. אוקיי, שזה מלא כיוונים. אוקיי, התוכנה הזאת קוראים Next Ledger. זאת התוכנה הראשונה שאני אראה לכם. היא עולה אם אני לא טועה 60 ומשהו שקל. אבל אם אתם לא קונים, אז אתם יכולים פשוט להוריד בלק מרקט. אם אתם לא יודעים בלק מרקט, פשוט תקנו, לא אסביר לכם, לא אתן לכם הורדה, זה קשה, סבבה, בבקשה. עכשיו, התוכנה הבאה שאני אראה לכם, זאת תוכנה סוויפט 3 קוראים לה, היא בעצם של הודעות. בבקשה. שים לב לכתב. אוקיי? זה מה שבעצם עושה. והיא גם יכולה אפילו לתקן אתכם. רשמתי עכשיו עדינות אני לא רוצה, אני כבר כן. רשם לבד. אוקיי. אני אציע לכם את התוכנה היא האחרונה. תוכנה טובה. שמה שעושים איתה זה קבלו, לוקח את הפלאפון ופשוט זורק אותו. מחבר המסך חברים, מחבר המסך. הופה. נפתח את זה. נכבה. אוקיי. לתוכנה הזאת קוראים שייקי אוף. מי שלא יודע אני אסביר לו. שייקי אוף. עכשיו יש כזה דבר גם שאני אתצל עכשיו. יש לתוכנה היא באגים, אם אתם רוצים. עכשיו אני אתקשר, ראיתם אחרי הכתיבה זה בחלק מספר אחר. זה מה שקורה כי יש לה באגים. תוכנה סתומה. הנה עכשיו זה מחלק לבית. עכשיו תשמעו צלצול בבית. עכשיו אתם רואים את המתג הזה של חיבור מסך. שאני לוחץ עליו בעצם זה מכבה את השיחה. שימו לב. תראו. הופה. נכבה. אוקיי? אז זה כל התוכנות. אתם רוצים לדעת איך להשתמש בהם? אני ארשום לכם את השמות בדסקריפציה למטה. ואתם ואם אתם רוצים עזרה באיך לעשות את זה ככה, אז פשוט תגידו לי, טוב? יאללה ביי.